נותנים על זה, זה גושפנטה שזה נכון, נא הכחי, לא הכחי, אבל אז עד פסול יכול גם לראות. זאת אומרת, מה עושה עדי בירור? הם רואים. אז גם עד פסול יכול לראות. עדי קיום זה לא כשהם רואים וממילא יש קיום. עדי קיום, הם עושים את הקידושים. הם עושים את הקידושים בגלל בתוך הראייה, המבט של הקידוש, של עדי קיום, אז יש חלל הלכתי שיכול להתקיים את העדוס, את המעש הקידושי. אם זה ככה, עדי פסולים הם לא מתחילים להיות עד. ואם זה לא עד, זה כמו שני קדידים שאין להם שום ייחוד, שום חיבור, ולא שייך, לא רשם, לא שייך שיהיה פה נמצא עד פסול. אבל לפי הריטבו, הוא סובר שעדי קיום זה לא עדי קיום שהם זה חלק מהמעשה עד כדי כך. לכולנו זה חלק מהמעשה. אבל לפי הריטבו זה חלק מהמעשה כתנאי חיצוני. מעשה קידושי בלי עדים זה שום דבר, זה גורש. למה? בגלל שצריך עדים כדי שיהיה קידושי בסדר. אבל העדים זה, אבל מה המהות של העדות? לראות. להיות עדים, זהו. זה הפשטות. אם זה ככה, גם בעדי ראייה בקידושי יכול לפסול. דין נמצא נאמר. אבל לפי טייספרס, שעדי קיום זה לא שרואים את המעשה וממילא יש פה תנאי שהתקיים ויש פה קידושים, אלא שהמבט של הקידוש, של העדים, זה הקידושים עצמם. אם זה ככה, אז לא שייך שעדי פסולים מסתרפים לעדי קשרים, בגלל הם לא עושים אותו פעולה. עדי, זה כמו להגיד ככה, עדי פסול הוא קרוב, לא יכול להיות עדי קיום פסול, יכול להיות עדי בירור פסול, עדי קיום פסול לא שייך. אם זה ככה, אז במובן למה התוספות אומרים, או לא יודע אם זה אפשר להתעסק, אבל הראש, הראש אני חושב שזה כן אפשר. שפשוט לא, שלא צריך איחוד בעדי קידושין, וצריך איחוד בעדי ממון. למה? בגלל שבעדי קידושין לא שייך איחוד. עכשיו, מה עושים? מה, אני רוצה להגיד משהו? זאת אומרת שבסופו של יום יכולים אחר כך, כל חופה מבוצעת היום, יכולים להכחיש את הקידושין. מי? יכולים לבוא לבית. הקידושין הם קידושין, אבל יכולים לשקר ולהכחיש בפני בית הקידושין. אם הם קשרים, אם הם קשרים, כל הדין קשרים שנמצאים שם באה בחתונה. הוא טוען שבין הם יוכלים. הוא אומר, יש את זה לכתים שם שזה בכלל לא. לגבי בירור. זאת אומרת שאין בידי עדי קיום לברר דבריהם. כי תמיד יש מישהו שיכחיש את הדבר הזה. יכולים לבוא פסולים ולגמור את זה. למה? טרי כנגד טרי, תמיד. אבל בבירור כן יהיה ייחוד. בצד של בירור, כמו כל בירור מצוברן. שני עדים באים ואומרים, ראינו שעדיין היה פסול. לא היינו עדים קיום. היינו עדי הקודם, וראינו שהיה פה המקד של קיום נתן לו פחות משהיה פה, אתם רוצים לשבור את הקיום שלכם. לא, אני לא בהכחשה, אם הם פה... מה שאתה רוצה? הקיום זה גם ברור! הקיום זה גם ברור! לא, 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 הקיום הזה גם ברור, הקיום הזה גם ברור. הקיום גם קיים, עכשיו בבירור אפשר, אפשר... הקיום גם אמרה. אתה יודע של הקיום? לא. שם זה בירור. הבירור אין קשר. הבירור, בבירור חלים כל הדינים של נמצאי חלים, כולם פשולים, זה אני מסכים איתך. למה זה אפשר לברר את הקיום? לא, למה? הקיום גם... הם באים לבד. אם הם באים לבד, מורדים שרים, זה בסדר. אם הם באים פשולים, אי אפשר לברר. זה לא צריך לך לשתקן לכך שגם בבירור אין. טוב, רגע, אז עכשיו, בוא נסיים, לפי, אז זה החידוש לפי החידוש, זה הספר, מי שסובר שלא צריך להיות עדים. הרב מסובר שצריך עדים בשליחות, איך אפשר להגיד ששם, אי אפשר להגיד שזה מקיים את השליחות, מה זה כדי שאפשר להגיד שהעדים עושים על חלק מהמעשה של עדים שלו, בשליחות? איך לא בשליחות, מה הבעיה? הרב משהו, בשליחות, צריך עדים לשיר, אבל זה לא, זה עדים לירור. זה לא עדי קיום. יש פה הבדל אם זה דבר לקיום, אם זה קיום. אנחנו אומרים שאם זה עדי לקיום ועדי בירור, גם את מה שמעבר יש דבר, יש עדי בירור. יש הרבה דינים של שתי עדים לעיכובי. זה דבר שמעבר, אבל זה לא לעיכובי. אבל זה לא לעיכובי אצלך. נגיד, לפי רבינו תם, שאומר שאנחנו פוסקים כי רבי מאיר שעדי חתימה קרה. הוא אומר, אבל במסירה צריך שתי עדים. למה זה שתי עדים? מתוך דבר שבער. אבל הדבר שבער הבא הזאת הוא לא קיומה. פה זה מדי עדור. אם אחד נמצא פסוק, הוא גם פסולים. יש פה צריך, רק צריך, אפילו זה דבר שבער. פה אנחנו מדברים על רק על קידושי, אני לא מכיר דבר אחר, קידושי מגידים. אולי יש עוד דבר. אבל רק בדבר שבלי העדים דיבור, יש שום דבר. זה
זה לא רק שום דבר, שזה מקיים את הדבר. זאת אומרת, הדבר מתקיים על ידי העדים, זה מה כמו שהסברנו. עכשיו, רגע, הראשונים האחרים, כמו הרשב"א, שלא, שהם אומרים שבדירי דווקא, אז בואו להלכה. מה הם עושים אחורה? מה עושים עם ידיעה? הם לא מסכימים עם תויספוס, הם לא מסכימים עם היסוד שלנו, זה ודאי. או, אז מה עושים? יש בזה, מה נשאר בשיטו, אני מתשאר בשיטו. מה עושים בזה עם אז יש תעריף, יש קודם כל את הרמב״ם, יש את הרשב"א והרמב״ם שהם אומרים פשוט שהעדים פסולים, כמו הרמב״ם גם עצמו אומר, רק אם מתכוונים לפסול, אם לא מתכוונים לפסול, רק אם מתכוונים להעיד יש פסול של נמצא, אבל לא מתכוונים, בריאה בעלמא אנחנו פוסקים כרבי ולא כרבי יוסי. אז בריאה בעלמא זה שום דבר, אז לפי זה אין שום בעיה בחופה. הקושה הקטנה זה לא קושה גדולה, לפי זה אנחנו קצת לוקחים קצת סכנה, שאם אחד מהמשפחה לא רוצה לשים השידור, הוא יכול לקלקל. הוא יכול לקלקל על ידי זה שהוא בא להעיד דווקא בתורת החופה. טוב, אבל זה שיטה אחת של הראשונים. שיטה שנייה בראשונים, זה הריף, שאומר שאפשר על ידי איחוד לעשות שכל העדים האחרים לא יכולים להסתרק, לא כל כך מיני, אלא שאני כיועסק והשח אומר שאין כזה דבר. מי אמר שאתה יכול לנתחל עדים אחרים? הם רוצים להסתרק, הם יכולים בכל כך להסתרק. אז אתה דבר אחר שלך, אם העדיק, אם בעדיק, ודאי שזה לא טען, בעדיק כמו שהסברנו, שאם זה חלק מהמעשה קידושים, אז הוא יש דין של בעל דובו, והמעשה קידושים עושה את הקידושים, והוא לא רוצה אותם, אז הם לא יכולים להיכנס בדין של בעל דובו. אבל אם זה דג בעלמו שיהיה קידושים, המעשה קידושים הוא רק לתת אותה ודאי אישה ולקדש אותה, וצריך תנאי שהעדים מסתכלים, אז הספרה שלנו כיוסף של השח, רלוונטים, הם אומרים, מי אמר, לא כל כמיני לנטרן ולמנוע מישהו לראות ולהעיד, אתה לא בעל דובו שלי, אז יהיה תלוי בזה. יש שיטה שלישית שזה הבא, שאומר משהו מעניין, אומר שגם לפי הרמב״ם וגם לפי מי שאומר שלא צריך אגדות, ודאי שלא צריך אגדות, אבל מתי הפסול יחול רק אם קוראים אותם להעיד? זאת אומרת, זה כמו פסול בפוטנציאל, זאת אומרת, הראייה זה מצד אותם, אבל רק אם קוראים אותם להעיד, אז חל הפסול. אבל אם לא קוראים אותם, כמו נראה לי הגמרא, שבגמרא אומרים מתן יודעים, מה אומרים, אתם יודעים, אז שואלים אותם אם באתם להעיד או לא, לא אומרים אם התכוונתם להעיד בזמן שראיתם באתם. אם באתם להעיד, אז מדייק מפה שמתן מתחיל האיסור בזמן שהם באים לבית דין, שהם באים להעיד. לא צריך אפילו להגדות, אבל אם הם רוצים לבוא להעיד, זה משהו. אבל יש קצת קושה על זה, האנשים את זה, שזה, לפי זה יוצא שאפשר להכשיר ממזרים ולא שמענו. לפי השיטת הבאה, אני יכול להכשיר כל הממזרים. יש פה ממזרים. אני עכשיו שואל את הדוד שהיה בחופה הראשונה, של הבעל הראשון. תבוא, תעשה לנו טובה. תבוא, האם ראית כיבושי? תבוא להעיד שהיה כיבושים שם. בוא להעיד, הוא פסול, הוא פוסל כולם. טוב, רק בידי ראייה, קודם בבייזין עושה את זה לאידוס. אחד שראה משהו, זה לא אידוס. שהוא יבוא ויעיד, זה בידי קיום, על איזה שהוא ראה, זה כבר אידוס. לא לפי הבאה. אבל מה שאתה אומר זה עוד מחלוקת, מעניינת מאוד. אם רק ההוא את זה, ולא אף אחד לא התכוון להעיד. זה היה חסד ספר, לא משהו מדבר. לא, אף אחד לא התכוון להעיד. על הצעד אחר כך, באים לבית, והקשרים רוצים להעיד, האם פה אומרים שזה בסדר? יש אומרים, יש מחלוקת בין הקסויס, למדבר המשפט, האם דווקא בזמן שהקשיים רצו להעיד והפסולים לא רצו להעיד, אז זה בסדר. או אפילו אם שכולם לא רצו להעיד, אבל בזמן שמגיעים לבית דין להעיד, אז זה עושה, זה עובר אותם להעיד. האם הגן הליכוד יכול להפוך אותם לעדים אפילו בשעת הריאה לא רצו להעיד? זה מחלוקת גדולה באחורי. אני מדבר לפי, לפחות לפי מציאת המשפט. שלא צריך כבר להעיד בכלל, ורק בזמן שהם באים להעיד בבית דין, זה הופך אותם להעיד. וגם כדי לפסול, לפי זה אפשר להכשיר כל הממזרים. כל הממזרים בסעידות הזה, ולא שמענו שעושים את זה, לא שמענו שבא שלו. טוב, מכל מקום נסיים הלכה, היום האם צריך לעשות כן או לא,
איכות, אז אקסטוס יכול לשם מפלפל בשתי דפים כדי לא צריך לעשות איכות. והוא מביא כל מיני סברות, כמו אבני מילואים, בגלל שהאיכות עושה מופך אוטומטי, אבל הוא נותן את המשפט הזה. אמרה מפורש שאומרת שלא צריך את המידע בגילים שלו. כל מי ש... גם הבח אומר, לא, זה דחוק, לא נגיד שזה איכות. הוא אמר, הוא מעיד לעצמו, שהוא ראה כמה גדוי לאוי לא, שעשו, אמר, כמה חופות, ואף פעם לא עשו איכות. ככה הוא קדם? אמרה אומרת, דף מין גימל. שמה? אמרה אומרת שאם לא אמרת מידע היה חינמי שזה לא יהיה קידושים, ברור שזה קידושים, מה שלא יהיה, ברור. עכשיו, מה הדין אם יהיה פסול? עכשיו, לא נדבר על פסולים. אבל הוא אומר שלא ראינו את זה כזה, אז הוא רואה את הצירות שלו, טוב. אבל למעשה היום, הקסוי שאומר, שבפעמים כמו שהבינים שהסברנו, שאומר שלא צריך, הוא אומר, אסור וחלילה, זה השעה. לסמור על הדלת הנמוכו של שיחה שפרו לא, וצריך לעשות את זה גם כמו היום צריך לעשות את זה מי עושה את הליכון? אז יש כמה מסמרי קידושים שמקפידים שהחתן יגיד מתי מדי וזה לא טעות, אבל זה לא כדאי לעשות את זה בגלל שהניסויים הזאת הוא כותב שלא טוב לעשות את זה, הוא צודק בגלל שהוא אומר שאם נגיד ש אחד מהשתי העדים נקרא לפעמים מסת פרפסות. אז יש לך את המסויפיה שאומר שאפשר להסתבר על אחרים. על המסעדים. לפי הכל נקרא את המשפט שאפילו לא בגדולאי, החלקה של תמילאי, אפילו ראו שלא בגדולאי, זה כולה גדולות גדולות. אבל אומר, כל זה דווקא עם הסדר קימשים. ואין שום בעיה שם הסדר קימשים נראה את העדים. אז אין שום בעיה, זה ייחוד גמור. אני רוצה דווקא את החתן. ואם החתן עושה את זה, אז הוא מונע לעצמו אפשרות בפנצ'ר שאחד מהשתי עדים היו פסולים לצרף, להשתמש בחתם סופר ולהכשיר את הקידושים בגלל זה מה שעושים, הכי טוב לעשות מה זה משנה? זה לקרוא בביטחון פועל לקרוא את העדים זה הייחוד הכי טוב כולם להגיד מוזמן לחובות לאזור רב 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 וגם זה הכי טוב זה הייחוד הכי טוב לגבי כדי שלא יהיה אבל האיש שזה לא לג'ין, יש מצב לפי הדעות שכמו אשח, קנים קויוזי, שייחוד לא איזו. זאת אומרת, אם מצרפים אשח ואין קויוזי, ומצרפים את שיטת הרמב"ם והרשב"א, שאם הוא מתכוון להעיד, זה פסול, אז זה לא יעזור שום דבר. זה לא יעזור שום דבר. אין לנו פה תשובה ברורה לכל השיטות. זאת אומרת, בצירוף של הרשב"א אמר השם, אין שמתכוון להעיד, עושה את כל העדים כשרים בציום שאני מקוי יוסף והשח שהאיחוד לא עוזר כדי לנתחל את העד הפסול אז לפי זה אבל צריך לי שדעתי אמרו וגם יש כל השאלה יש את הרמב״ם יש את הטויסטר שאומר שלא צריך יש את העדים מילואים שאומר את הפיפוש שלו יש מה שאמרנו יש כל מיני שיטות שוודאי שזה בסדר יבוא אלא שצריך לדעת ש בדרך כלל אם, אז אולי מי שמחמיר מאוד מאוד ומפחד כשזה, אולי שהקרובים לא יהיה קרוב למצאת את המן שרק שהם יראו את מצאת את המן אבל לא שמינו שיש כאלה קרובות אבל מי שחושש, הוא יכול לעשות את זה אם הוא לא אומר, לא, לא, אין לו צד, זה לא יעזור, שום דבר. אם הוא אומר, אתם יודעים לכולם מה זה עוד. למי שאומר שזה עוד זה, כמו הקסוס יכול להישאם, כמו הריב, אז לא צריך להגיד, ולא אתם. ולפי אני מוכן יוסף לאשר, שזה לא כל כך מיני לנתחן, ולמנוע, זה לא, הריב זה שטויות. אז לא כאילו אחרים זה שטויות. וגם לא צריך שהמנהר בסדר כפי שאומר לחתן, תעשה את זה, תגיד אתם את זה. הוא יכול להגיד, אתם העדים שלו, מול החתן זה בסדר. קודם.